אז אנחנו מתחילים. אוקיי. מפעילים את הספק. מתח של, יצלם את המתח. מתח של 15.67 קילו וולט. זרם של 0.26 מילי אמפר. אנחנו נעלה את המתח. אתה קולט גם את הליפטר? נעלה את הלב, את המתח. 17 קילו וולט, זרם של 0.35 מילי אמפר, 17.5, 18. מתי זה הקודם? ב-18? כן, תכף זה... סבבה. אופה, 18.56, הליפטר התחיל לעוף, זרם של 0.48-49 מילי אמפר. כמה הספק? בסביבות 9 וואט? כן, משהו בסגנון. מצוין. יאללה, אפשר לעצור.